תיבת הדואר מחכים למכתבים. בחורות קוראות לי סיפורים כל כך יפים. צחקות, רוקמות אותם בנשיקות. אמיר פרץ. יש לך תואיל איתי שירה ועניינית, ואחרת מתוקה צנועה וביישנית. במטבעים כולן יפות ומקסימות, רק מכתבים וחלומות. דודו טופז. מה חיוך שלך שווה $1,000,000. הדביקי בול, שתלכי אותו אליי בדואר. אם את רוצה לראות אותי ולהפתיע, את יכולה לבוא אליי בלי להודיע. יורם גאון. תוריד קצת שאני אראה את המילים. לא רואים את המילים. לפעמים בלילה אני סתם יושב לבד, מתרקד לי ושוקע במכתב אחד אל המבט שבתמונה אני נסחף ומנשק למולי על האף. קטוזה. אם זאת כותבת, תלמדו אותי. שיותר נשקתי, שהייתי לא יודע איפה זה גברת, לא יודע. מאוהב. ומחכה לעוד מכתב. מה שאתה רוצה. החיוך שלך שווה $1,000,000. עוד בכיוון שלחי אותו אליי בדואר. אם את רוצה לכבוש אותי על הצבע. ביבי. יכולה לבוא אליי? לא תהיה. וכולה את יכולה לבוא אליי בלי להודיע. דודו האחרון. אני מפריע עם היד, הפרעתי עד עכשיו עם היד. לא, קצת אבל. דודו האחרון. שלך שווה $1,000,000. תדביקי בול, שלחי אותו אליי בדואר. אם את רוצה לכבוש אותי, תפתיע. את יכולה לבוא אליי בלי להודיע. שבי איפה? איפה שבי?